שלום רב הרשל, ווס מחסט כאן אברהם פריד, שמעתי אני רוצה לברך את רב הרשל בריסק לרגל התמנותו למנצח ומעבד של מקהלת כתר. קודם כל מזל טוב להרשל בריסק ולסולן מוישה שטקל במקהלה החדשה קיסר. Sie merakovet in a Ede zu begrüßen die Gitte Besiere als Reb Herschel geht ein Mahana zu sein, dem Charaidischen Neulam. לידידי היקר, רב הרשל בריסק, המנצח הגדול, הדגול, עם הנשמה הגדולה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב לרגל התפקיד החדש של מנצח מקהלת קיסר. רב הרשל היקר, הרבה כתרים וכתרי כתרים כבר קשרו לראשך, וכעת אתה יוצא עם כתר משלך, מקהלת כתר, קיסר, עם הבעל מנגן רב מוישה שטקל הנפלא. הרשל בריסק, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. גדול המעבדים הווקליים, אומן המנצחים, וחובר אל מקהלת קיסר. היי שלום, שמי שלומי דסקל. אני רוצה לאחל למקהלת קיסר הצלחה בהרבה שמחות, וכמובן למנצח שלהם, הרשל בריסק, שאני מכיר כבר שנים. יוני וקימוני והגיוני. בזמן הזה לברך את הרב הרשל בריסק, ידידי, חברי ואח שלי. הרשל היקר, אומנם אינני בארץ, אבל ששומעים כזו שמועה מרעישה. הרשל היקר, גדול, שמחנו לשמוע את הבשורה המשמחת שאתה נכנס למעיניים הגדולות של ניצוח מקהלת קיסר. רב הרשל בריסק, וואו, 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 מזל טוב. אנחנו כל כך אוהבים את המוזיקה שלך, את העיבודים שלך. עלית לעילה ולעילה, המנצח של כתר, כתר זה הכי גבוה. מעל הכתר יש, כתר זה כתר. אז כתר ייתנו לך, שיהיה בהצלחה, ותספר לשמוע מה שאתה תעשה עם הכסף, אוקיי? אז חזק חזק ונתחזק. וגם את הסולן המוכשר והיפה, כשהוא שר בצורה רגשית, שבוקעת רקיעים, מר מוישה שטקל, בעזרת השם תצליחו ותביאו כבוד לעם ישראל, כמו שכתוב פה, כמו שאמרנו פה בפרקי אבות. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו. תביאו כבוד ושמחה לעם ישראל בעזרת השם. קייס יתנדחו השם אלוקינו, מלכם המוינה מאור. אם עמך ישראל כביצה מעטו. הצלוחם ריבה עד בלי די. מזל טוב. Klal alle Jiden geht ein Mahana zusammen mit seinem herrlichen Talent von einer eigenen Kapelle. Der Herschel, ich wünsche dir Atzluche. Ich habe umgetein im Hitten Rekel Special für dich, weil ich habe es abbruche. Ich wünsche dir Atzluche. Ich habe immer an nur, weil ich halte dir das zitieren, weil die hast eine gewisse Tarn und eine gewisse Warmkeit, was nicht jeder hat. Und ich wünsche dir Atzluche, soll es matzliach sein. Und noch mehr von allem, aber ich möchte dich nur, an das genimmenden Nigen Käse. Und von dem, was du gemacht hast, nur für Aquar. Der Herrschel hat Sluche, Rabbe, Gedäule, Ad, Mo'oid, so dass Mahana sein jüdische Kinder, Ad, Bios, Goel, Zedig, Ad, Bechlau. Hat Sluche, Rabbe, eine lechtige Schabe. שהשם יעזור, שקיסר יתנוחו השם אלוקינו, מלוכם המוינה מלו, שיצא קולות ורעיונות יפים והרבה הצלחה עם הרבה מוזיקה טובה. אני חושב שהאישיות המיוחדת שלך והמקצועיות שאין עליה עוררין, זה באמת היהלומים המיוחדים בכתר שלך. אני באמת רוצה לאחל לכם שיהיה לכם הרבה הצלחה, עשייתא דשמיא, כל הברכות, שתזכו לקשור כתרים למלכו של עולם, בבריאות, בנחת, בשפע, כל הברכות, בהערכה רבה. זו בשורה אמיתית לכל שוחרי הנגינה החסידית. אמרנו רב הרשל בריסק, אמרנו שלמות, אמרנו עומק, הבנה, יכולת ניתוח מדויקת ומושלמת, מינון מוזיקלי נכון כל כך בכל לחן שזוכה לעיבוד קולי של רב הרשל בריסק. ועתה, כשרב הרשל מנצח על מקהלת קיסר, בהחלט התוצאה ודאי תהיה מושלמת. הצלחה רבה, סייעתא דשמיא, בכל צעד ושל, ברכת השם תלווה אותך בכל דרכיך. ללא שום ספק, רב מוישה שטקל, האומן, המבצע האגדי, מקהלת קיסר תחת שרביט ניצוחו של רב הרשל בריסק, בשורה של ממש בשורות טובות.
שרנו ביחד הרבה מקהלות ביחד עם מונה רוזנבלום בימים עוד אז. אני רוצה לאחל לכולכם ולסולן שלכם מוישי שטקל, הוויז'ן סינגרמן, את השיינה שטימה, את הארץ. הצלחה רבה, כל טוב. להגיד עליו, אני צריך להגיד עליו 20 או 30, אני לא יודע כמה דיסקים של לחיים של עיבודים מעידים, שוימרוב ושוימוב וזויכרוב, הם ומעידים ראש מקהלת נדבורנה מהמייסדים של הלחיים טישים. אני בטוח עכשיו גם יראו אותו בהופעות, לא רק ישמעו את הכוחות שלו, ושכל כלל ישראל ייהנה ממנו ביחד עם הסולם המיוחד המתוק, כל מתוק וערב, מוישה שטקל, יהי רצון שאיש שכינו במעשה ידיכם ותצליחו עם הכתר, הכסף, כסר יתנה לכו השם אלוקינו, מלוכי רמוי נמלו, עמך ישראל קריצה נטו, שכל מה שתעשו יהיה עוד ילום ועוד ילום ועוד ילום בכתר של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לאחל לך הרבה הצלחה, וכמו שאני יודע ומכיר, לחבר'ה שאתה הולך להיות איתם מצפה עבודה כיפית, נעימה, עם הרבה עבודה, אבל עם הרבה סיפוק מקצועי ומוזיקלי. הצלחה רבה. כמי שזכה ללמוד ממך ולהקשיב לחומרים שלך ולחוות דרך מוזיקלית ארוכה ומיוחדת, כבוד הוא לנו ולתעשייה כולה שאתה נכנס לשוק הזה, לשוק המקהלות המשגשג בארץ. לא נותר לנו אלא לאחל לך המון הצלחה, סייעתי לשמוע הרבה מוזיקה והמון שעות יפות ושמחות תמיד. זו בשורה משמחת ללא ספק לכולם, למגזר המוזיקלי בפרט ולכלל ישראל בכלל, בכלולס. Så stod nå naches Rebberschel, så stod nå Simches, in sisa kuved, in הגדילה, פדעולם המוזיקה, עדי ג'וינסטינס, שהתחלת לאבד ולנצח על מקהלה, איך גלייב סיגת כמן זי יגיד תצאתנו לו, אוי מטויבים לישראל, כמי הרשל בריסק וקיסר. זה הגזינט רברשל, מזל טוב, מזל טוב.